ארקוד למענך. הריקוד הזוכה במקום ראשון פסטיבל כרמיאל 2015, מחברת איילה בונשטיין לצידי, ואנחנו נתחיל בין בשמאל, בד בימין, על קו המעגל. נלך שלושה צדים, כפיפה לפנים ולאחור, ומיד העברת משקל מאחורי הבת, נתרחק הצידה לאחורה בין ימינה בת שמאלה, נחזור בשלושה צדים סיבוב הרבע, ונמשיך פעמיים של שלושה צדים, כשהבן מסיים, מחוץ למעגל, הבת עם הגב למעגל, ונמשיך על קו המעגל, פתח, סכל, תימנית, סיבוב על קו המעגל, נחליף מקום כשיד ימין מסובבת את הבת, כתף שמאל של הבן למעגל, נמשיך שלושה לפנים, הבת לאחור, חוזרים ומחליפים מקום מאחורי הבת בשלושה, נחזור חזרה ונסיים כשהבן עם הגב למעגל. אנחנו נעשה את כל הריקוד שוב מתחילתו, בן בשמאל בת בימין, נלך שלושה לפנים ולאחור, משקל משקל, נתרחק וסיבוב ורבע, נלך יחד שלושה פעמיים, הבן בחוץ, פתח סכל. כשהבת מעט מובילה את הבן, סיבוב ויד ימין למעלה, הבן לפנים, הבת לאחור. שלושה, נחליף מקום מאחורי הבת, ונחזור ונסיים פנים אל פנים. חלק שני, נעשה סיבוב על קו המעגל, סיכול ומיד מתיחה ועלייה, התרחקות זה מזו, תימנית לאחור, ונלך שלושה צדים ביחד, כשהבת פותחת אחיזה, סיימנו פנים למעגל ומיד ממשיכים. כשהבן ממשיך שלושת רבעי, שמאלה הבת, סיבוב שלושת רבעי ימינה, הבת נסוגה על קו המעגל, הבן אליה. ממשיכים ומסתובבים זה לזו, על קו המעגל, מגישים את יד שמאל, נמשיך שלושה, נתקדם עוד שלושה על קו המעגל, תימנית מאחורי הבת, נסיים פנים אל פנים, הצידה לאחור, הצידה לפנים, לחץ סובב את הבת, ונתחיל את הריקוד מההתחלה. פה נעשה את כל החלק השני מהסיבובים שוב. סיבוב, שלושה, סיכול ומתיחה. לאחור לפנים, נסיגה זה מזו, תימנית לאחור, נלך שלושה, הבת נפרדת ימינה בין שמאלה, אל קו המעגל, סיבוב זה לזו, נלך יחד שמאלה, ועוד שלושה צדים, תימנית מאחורי הבת, הצידה לאחור. בפעם השנייה אנחנו נסיים, כשאנחנו מסובבים את הבת פעמיים, וזה סוף הריקוד. המתיקות שבך ממיסה אותי, צבע יופייך מרגיע את הנפש, האודם בשפתייך משדר את לא איתי, ואת למיד שייכת. ארקוד למענך את הריקוד של חייך, ארקוד למענך גם כשאת מזדות זרים, ארקוד למענך בלילות מול עינייך, את הורסת ושוברת ועוד יגיע היום. בחלומות שלי את מפתה אותי, חושפת הכל, זורמת לתוכי, את נשימותייך אוסף אל תוך ליבי, מרגיש שאת עוד אוהבת. ארקוד למענך את הריקוד של חייך, ארקוד למענך גם כשאת פסטון צרים, ארקוד למענך בלילה ושוברת ועוד יגיע היום.
המתיקות שבך ממיסה אותי, צבע יופייך מרגיע את הנפש, האודם בשפתייך משדר את לא איתי, ואת למיד שייכת. לרקוד למענך את הריקוד של חייך, לרקוד למענך גם כשאת בשדות זרים, לרקוד למענך בלילות מול עינייך. את הורסת ושוברת ועוד יגיע היום, בחלומות שלי את מפתה אותי, חושפת הכל, זורמת לתוכי, את נשימותייך אוסף אל תוך ליבי, מרגיש שאת עוד